פרק יוד משלי שלמה. בן חכם ישמח אב, ובן כסיל תוגת אמו. לא יועילו אוצרות רשע, וצדקה תציל ממוות. לא ירעיב אדוני נפש צדיק, והוות רשעים יהדוף. רש עושה חף רמיה, ויד חרוצים תעשיר. אוגר בקיץ בן משכיל, נרדם בקציר בן מביש. ברכות לראש צדיק, ופי רשעים יחסי חמאס. זכר צדיק לברכה, ושם רשעים ירכב. חכם לב ייקח מצוות, ואוויל שפתיים ילוות. הולך בתום ילך בטח, ומעקש דרכיו יבדע. קורץ עין ייתן עצבת, ואוויל שפתיים ילוות. מקור חיים פי צדיק, ופי רשעים יחסי חמאס. שנאה תעורר מדנים, ועל כל פשעים תחסי אהבה. בשפתי נבון תמצא חוכמה, ושבת לגב חסר לב. חכמים יצפנו דעת, ופי אוויל מחיתה קרובה. הון עשיר קריית עוזו, מחיתת דלים רשם, פעולת צדיק לחיים, תבואת רשע לחטאת. אורח לחיים שומר מוסר, ועוזב תוכחת מטעה. מכסה שנאה שפתי שקר, ומוציא דיבה הוא חסיל. ברוב דברים לא יחדל פשע, וחוסך שפתיו משכיל. כסף נבחר לשון צדיק, לב רשעים כמעט. שפתי צדיק ירעו רבים, ואבילים בחסר לב ימותו. ברכת אדוני היא תעשיר, ולא יוסיף עצב עמה. כשחוק לכסיל עשות זימה, וחוכמה לאיש תבונה. מגורת רשע היא תבואנו, ותאוות צדיקים ייתן. כעבור סופה ואין רשע, וצדיק יסוד עולם. כחומץ לשיניים, וכעשן לעיניים, כן העצל לשולחיו. יראת אדוני תוסיף ימים, ושנות רשעים תקצורנה. תוחלת צדיקים שמחה, ותקוות רשעים תובד. מעוז לתום דרך אדוני, ומחיתה לפועלי אבן. צדיק לעולם ולימות, ורשעים לא ישכנו ארץ. פי צדיק ינוב חוכמה, ולשון תהפוכות תיכרת. שפתי צדיק ידעון רצון, ופי רשעים תהפוכות.